קבוצה שמכוונת את עצמה לעלייה, וזה קטמון, כאשר אתה פרגנת בצורה בלתי רגיעה לאבוחצירה, והגדה נותן פה גול פנטסטי. זה 1-0 של קטמון. קטמון באמת נראית מצוין. השבוע הזה הוא שבוע פנטסטי למועדון, גם שחייה בגביע הטוטו. אבל ממש בדקת הסיום של המחצית הראשונה, בן שמעוני מנסה להקביע כדור, כדור מעטל. מקרה. נכון, בברק לוי, ובסופו של דבר זאת הוצאת המחצית 1-1 בין שתי הקבוצות. אבל לקטמון יש שחקנים מוכשרים, רוזנסקי עושה את הפריצה שלו, מזהה את התנועה של וואטרה, והוא קובע בדקה 50 2-1, וזה לא סוף הסיפור. ציינת בצדק את ירדן אבוחצירה, ואנחנו רואים את קטמון שמרוויחה את הכדורים, יוצאת להתקפות המעבר של היתר. יוצאים הרבה שחקנים גם קדימה. יש פה משחק צירופים יפה, הכדור הולך הציתה, וכאן ההגבהה פנימה, הצטרפות של אבוחצירה שעושה את ה... הוא זה שנותן את הכדור, הוא זה שעושה את התנועה, 3-1 מוצדק לגמרי. אחד הסיבות שהם נותנים גם את השלישי, שלא אחרי השני, הם לא הולכים אחורה, להסתגר, הם יוצאים קדימה עם כמות של שחקנים גדולה מאוד.